צרות, היא גורמת רק לבכות, אז אולי תתחשבי גם ברגשות. זה לא חלום, זה פשוט האהבה. את נמצאת אצלי תמיד במחשבה. הנה אני כותב לך שירים, שמחים עצובים לזוגות, ורוצה לומר אוהבים אתכם לעולמים. כולם ידענו ביחד חזק חזק. אני שר רוצה לשכוח את העבר. אני שר ואני שר בכדי לשכוח את העבר. זה מוקדש לילדה היפה הזאת. הגנה הזאת. טולקבק לגיטרה בס, אילן. לא קורא כלום. לקחת ממני מעיין החיים. נוכח לדעת שיש פעמים שלחיות זה דורש קורות ואומץ. ואז ברחת אל תוך עצמך, מוגן וסגור כמו מרחק ממך. אז ברחת אל תוך עצמך, מוגן וסגור כמו מרחק ממך. אם אתה בורח, איפה נערך, איך דבר נותן. אם אתה בורח, אם אתה פוחד, אתה פה לא אורח, אינך סבלני. תודה רבה, לפני שאנחנו ממשיכים לשמח, יש לנו הפתעה קטנה. כן? הוא גם לא יודע מה ההפתעה. בבקשה, תתחיל, פסנתר. השיר הבא, שלקוח גם מתוך איזושהי מחוזת יפה, חלק מהאופי של הפרויקט שאנחנו נותנים גם במה ליוצרים הנפלאים שהיו בעבר. השיר הבא, הכותב בכבודו ועצמו, נמצא פה איתנו על הבמה. והוא מצלם אותנו פה. איציק שי. לא חשוב לי לאן. מגיע לו מחיאות כפיים. אנחנו מקדישים את זה לך יקירי. 40 שנה שיר. כבוד הוא לנו לבצע שיר שכזה, אבל אתה יודע מה יותר יפה? שאתה תשמע את הילדים שרים את זה ביחד איתנו. בבקשה. לא חשוב לי לאן, אלא לשעות. שירו לי. לא חשוב לי לאן, אלו התפילות. רק תאמרי לי מתי הם ישובו, נהיה שוב יחדיו. עוד תמיד אז נורא, אתה שובי אליי, ליבו ששלם, ליבו שסתם, הרוחות שנושבות. לא רוצה את הסתם, לא רוצה השלכת, רק רוצה שנאהב, ונהיה שוב יחדיו. שוב יחדיו.
שנמצא פה שאפשר לפרגן לו, תאמין לי תענוג, עד הערב. אם אביר מדינה נמצא פה, אז עכשיו אנחנו הולכים לפרגן לו, נכון? אם הוא נמצא פה. גם גילי מסע מפה. היוצר. השיר הבא מוקדש ליוצרת עדינה פרחי שנמצאת פה איתנו, ולמלחינה הדגולה. חג שמח לכולכם, שנה טובה. בואו נשמע אתכם. אגב, מי שלא שתה עד עכשיו מים שישתה, זה חשוב. עכשיו בוא נלך. לוגן, ולא שוכח את מותה שנצבן על ירח. לוגן כמו בורח מליבי, מעומק ליבי, מה זה מבפנים? את מרגול אני, לא אני שוכח.